כאילו הוא מנשק אותה, בואי תראי, רונה. אמא, הם התחברו. אמא, הם התחברו. כן, עכשיו הם כאילו ביחד. איזה יופי של פסק. כמה מחשבה יש פה, אה? תראה, תסתכל גיא, עכשיו אתה רואה? הם נהיו אחד. הם נהיו אחד. עכשיו הם עוד פעם, אתה תראה שהם מופרדים. יפה. אוקיי. Clever.